סבתא איתי, תראי, זה הצימר שלנו, ויש לנו אוסף של חלזונות. תראי, הנה חלזון אחד, יש פה כמה חלזונות. אני אשים אחד פה, ולא זה. אשים את זה באוסף שלנו. תראי, יש לנו המון חלזונות. מוכנה להיות? בואי. תראי, שמתי חלזון הזה פה, וזה אוסף. היה לנו יותר חלזונות, פשוט כולם הלכו, היה לנו ממש הרבה. עכשיו תראי, יש לנו פה טרמפולינה שאפשר לקפוץ עליה, והרצל. פה יש כיסאות שאפשר לשכב עליהם. יש לנו פה בריכה כזאת של דגים, ויש לנו גם צב ים אחד. דגים, ונחפש את הצב ים. יכול להיות שהצב ים עכשיו התעסק. הנה הוא. בקושי אפשר לראות אותו. הנה. וואה. הנה, עכשיו. יש לנו גם הרבה חתולים פה, וזה מהסבלנו. יש גם הרבה אגוזים שאפשר לאכול. כמו זה. את אותו אפשר לאכול, אבל זה גם אגוז. אגוזי מלך. חתולה. אמרתי לך, יש פה הרבה חתולים. פה למעלה במדרגות יש עוד כמה חדרים של צימר. פה זה שולחן האוכל. אפשר לאכול בו. הנה החצי. כן, לבד. תעזבי אותה? לא, אפשר. מה היה? היא לא יציבה. תסגור את הדלת. שלום. עכשיו יש לנו פה מגרש פינג פונג. וזה בריכה, תראי. אני לא עושה את זה עכשיו. לא שקט, לא. אין לי בגד ירוק. והנה שוב אנחנו עושים את המעגל. בואי תראי את החדר שלי. יש הרבה חדרים, והנה החדר שלי. הנה יש פה ג'קוזי. ואלונה שלו. הנה המיטה שלי ושל בת דודה שלי. מיטת קומתיים. והנה זה החדר שלי. יש פה גם טלוויזיה. וארון. פעם לא ראיתי את הארון הזה. נראה את מה יש בפנים. מה זה? בורג. הנה, זה החדר. יש פה גם שירותים, תראי. הנה, פה זה הכיור, אמבטיה והשירותים. עכשיו
יש פה גם ג'קוזי שהוא בקיץ. תראי, אפשר לראות? רואים? הנה, את רואה את האחור? כאילו, זה של הג'קוזי. פה זה אבנים שאפשר ללכת עליהם ולא להתחלק. הכל היה פה כיף. הרבה פעמים הייתי בבריכה ובג'קוזי. פה יש ג'קוזי של גדולים שזה מגיל נראה לי 14 או 16. זה ג'קוזי של כולם, גם הבריכה היא ג'קוזי של כולם. זה ג'קוזי. תראו את זה. פה יש דרך שיש בה המון חלזונות שאנחנו מסתירים פה קצת, ואני גיליתי את הדרך הזאת לעבור כאילו מאחורי הג'קוזי. אנחנו לפעמים, פה זה המנגל שלנו. למה אתה לא סוגר, בן? טוב. ושם גם אם אתה פותח, סוגר אותו. פה. הייתי היום בג'קוזי פה. זה היה מאוד כיף. פשוט חשוך כאן אז לא רואים אותו. זה החדר של סבתא שלי. זה המיטה שלה. לא רואים אותה אבל... נראה לי הלך לישון. אם אנחנו עושים עם העצים האלה, אנחנו עושים... בטח תדקלת קבל וקודך לבד. בדיוק, הוא מחזיר אותה, הוא בא בשקט, עכשיו הוא הולך לאוטו, שם את זה, משהו ובדרך הם אוכלים. כן, ככה תראה את זה. וגמרנו את הסרטון. את היית רוצה ללכת לצים גם? אם כן, זה מאוד כיף. צריך? זה הקטע גם בחופשה. יש לי פה עם הכדור. הוא חייב לעשות כל פעם. כן?